אתמול בלילה, לפני שהלכתי לישון, ממש חשבתי על ההקלטה שלנו, של הפודקאסט, וידעתי שאני באה לפה ושהולך להיות חשוב. כאילו, אני מרגישה שאנחנו נוגעות ביחד במשהו שהוא ממש ממש חשוב, ושהנשמה שלי יודעת שבאתי לגעת ברפואה הזאת ולעבור אותה בעצמי ולהעביר אותה הלאה, ואני בכוונה משאירה את זה רגע אמורפי, וקמתי בבוקר, אני בדרך כלל זוכרת את רוב החלומות שלי, קמתי בבוקר והדבר היחיד שיכולתי לזכור מהחלומות, ממש נשאר איתי משפט, והמשפט הזה היה, ככל שאת נשארת יותר שותקת, ככל שאת שותקת יותר או מושתקת יותר, ככה את יותר בטוחה. וככל שאת יותר משמיעה את עצמך, ככה יכולים לבקר אותך יותר, ככה את יותר חשופה לביקורת. היי לכם וברוכים הבאים לפותחת תודה. טוב שבאתם, זה המקום שבו תוכלו לקבל ידע, כלים ופרספקטיבה חדשה מעולמות שונים, שאנחנו פוגשים בחיים שלנו בתור אנשים שהולכים בדרך של צמיחה אישית ורוחנית. אני ניצן אלפסי, אני מלווה אנשים בתהליכי התפתחות, שינוי וגדילה אישית ורוחנית בחיבור שלהם על עצמם, בעזרת כלים מעולמות, התמודע, הרוחניות והתודעה הגבוהה. משאלת הלב שלי בפודקאסט הזה היא להנגיש לכם נושאים עמוקים ומורכבים בצורה פשוטה, שתאפשר לכם ליצור צעד נוסף לעומק של עצמכם. אתם מוכנים? בואו נתחיל. אז בפרק של היום אני זוכה לראיין חברה ואישה שככה הצטלבו דרכנו לפני בערך שנה, עידן יהלומי, שבעיניי האיכות או האסנס של מה שאת עושה זה באמת יצירה של מרחבים של קהילה, של אנשים שרוצים לשגשג ביחד ולצמוח ביחד, שרוצים ומבינים שזה עידן, זאת משמע שמבקש את השותפות שלנו, שלא נועדנו לעבור את המסע הזה לבד, ואיך מתוך זה שכל אחד נמצא באזור גאונות שלו ובחיבור שלו לעצמו, אנחנו יכולים כמו לייצר איזה רשת כזאת ביחד שאפשר דרכה לגדול, לצמוח, להיות, להתפתח. הגדרתי טוב? בול. האמת שכן, יפה. אהבתי. יכולה אחר כך לגזר ולשים אצלך. אז ככה באמת הכרנו לפני שנה שעידן הייתה אסיסטנטית בקורס שלי של הנחיית קבוצות, והרגשנו שכזה יש לנו עוד, ואפילו לא התחלנו למצות. ובאמת הבאתי אותה היום, כי הרגשתי שלשתינו יש קריאה משותפת לנושא שהיינו רוצות להביא כאן היום בפרק, ושמתוכו אנחנו גם רוקמות דברים שעוד נדבר עליהם קצת בסוף, אבל אני אגיד גם לאורך השנה הזו, היה לנו כל מיני נקודות ממשק כאלה, שמאוד גם קשורות לנושא הזה, ואנחנו נספר גם את הסיפורים, זה כזה פרק משולב סיפורים בהרגשה שלי, של שתינו, כי בסוף זה נושא שגם מאוד חי בנו. אני חושבת שהוא חי אצל כל, אולי גם גברים, אני לא זה, אני חושבת שאצל נשים זה איזשהו פצע שהוא קצת יותר גדול, משמעותי, אפשר לקרוא לזה בכל מיני דרכים, לקחת את הבעלות על אשת הרפואה שאני, לקחת את האחריות על האור שלי, להאמין בעצמי, להשמיע את הקול שלי, אני מניחה שנקרא לזה בהמון המון צורות לאורך הפרק, אבל זה באמת, אני זיהיתי שהמסע שלי עם הדבר הזה כמו, לא אקרא לזה התחיל, אבל כמו צף לתודעה שלי ולמודעות שלי, כשלקחתי חלק בקלפים מדהימים שנקראים אישה מרפאה, של עידית ניסנבאום, וזה קלפים שבעצם 40 נשים שהיא בחרה, שהיא מתחברת אליהם, יצרו כל אחד קלף עם הרפואה שלה. ואז באירוע השקה, היה איזה סשן כזה שממש כזה כמו עמדנו, אני לא זוכרת אם זה היה אנשים שיצרו את הקלף או את כולם, כי זה ממש מסר כזה של כולנו אישה מרפאה, וכזה אמרנו, אני אישה מרפאה, או אני אשת רפואה. ואני זוכרת שמה זה התכווצתי? כאילו הייתי כזה, לא יודעת, הרגיש לי מוזר להצהיר את זה בקול, להגיד את זה בקול, ונורא תהיתי למה. כי אמרתי, וואלה, הנה אני, חלק מהקלפים, אני עושה את זה כבר 8, עוד מעט 9 שנים, יצא לי לעבוד עם הרבה אנשים, אני משתמשת בכלים של ריפוי, או זה מרפא לאנשים, פיזית, נפשית, רגשית, כאילו כל כך הרבה דברים. למה כל כך קשה לי להגיד את המילים האלה? אני אשת רפואה. ואני חושבת שכשהסתכלתי על זה, אז זה מקום
על זה כמה זוויות שזיהיתי, גם המקום שמצד אחד מרגיש שזה איזושהי יעירות, כאילו מי הכתיר אותי להיות אשת רפואה, זה כזה, זה טייטל מאוד גדול. ממש, זה כזה, יש יראה, יש כזה, זה, it's a big thing, וגם כזה, מי שמי להגיד עליי שאני אשת רפואה, שאנשים אחרים יכולים לחשוב עליי שאני אשת רפואה, אבל שאני אגיד שאני אשת רפואה, זה הרגיש לי נורא כזה, לא ענב, ולא, כאילו, לא יודעת אם לקרוא לזה שחצנות, יעירות, אבל זה הרגיש לי כמו משהו שאני לא יכולה להעיד אותו על עצמי באיזשהו אופן, ואני חושבת שזה גם, כאילו כמו הציף, ואני מאמינה שנדבר על זה הרבה בפרק, קצת הזיכרון הקדום הזה של כאילו, זה מפחיד להגיד אני אשת רפואה, זה מפחיד להיות אחת שעוסקת בריפוי, כי יש שם גם מקום שהוא לא כל כך בטוח. אני מאמינה, ונרחיב על זה עוד רגע, שהזיכרון הזה שלנו כנשים מרפאות, הוא קיים דורי דורות, והוא עובר ב-DNA שלו, עם כל האיכויות הקסומות שיש בו, שאנחנו לאט לאט נזכרות בהם, ונשים מתוודעות לחיבורים שיש להם, חלק זה יהיה לצמחים, חלק זה יהיה לא יודעת, למוזיקה, חלק זה יהיה לכל מיני סוגים של רוקחות, ונשים מתעוררות למי הן היו, ולמה הייתה הרפואה שהם הביאו גם בחיים קודמים, ובדברים שהם סוחבות דורות. ויחד עם ההתעוררות הזו גם מתעוררים הרבה פחדים ואמונות וזיכרונות שהיו לא פשוטים לנשות רפואה שהיינו. ואני חושבת שהמקום הזה, שכאילו היה צריך להגיד את זה בכל, פגש את שני הקצוות האלה, גם את המקום של מי שמי, וגם את המקום הזה של הנה, כששמתי אותי שמה, זה היה לא כל כך בטוח. וזו הייתה נקודה כזאת מאוד מאוד משמעותית, ואני יודעת שגם את חובה את זה במסע שלך, בדרך שלך. וואי, מתוך הדברים שלך, ממש עולה לי לשאול אותך שאלה. מה לך עולה לתודעה כשאת שומעת את המילים האלה, אשת רפואה? זה מעניין, אני חושבת שגם זה עבר איזושהי טרנספורמציה. בהתחלה זה הרגיש לי כן כמו איזושהי שחצנות כזה, או איזה מקום כזה של אני מעל אחרים, כאילו כזה, יש לי גם הרבה משחק עם הפצע של עליונות נחיתות במסע שלי כאן, אז אני חושבת שזה הרגיש לי קצת איזה מקום כזה מתנשא, ואני חושבת שככל שנכנסתי לזה יותר לעומק, אני חושבת שגם הלימודים שעשיתי של שמניזם היו מאוד משמעותיים, כי כאילו זה ממש, למדתי גם משתי נשים שהן כזה ממות כאלה, סבתות, זה כן חיבר אותי לאיזשהו מקום של, נכון, מצד אחד הן יותר מבוגרות ממני, ואולי יש להן יותר זכות במרכאות בגילן הפיזי להיקרא או להיחשב נשות רפואה, אבל הן היו ממש דוגמה חיה מבחינתי, לנשים שחיות רפואה, מדברות רפואה, מלמדות רפואה, גם מאוד עתיקה, עם הרבה מאוד כבוד למסורות, ומצד שני, היה בהם גם משהו מאוד מאוד ענב, כאילו הרגשתי שהן ממש מחזיקות את הטייטל הזה, מתוך איזה מקום שכאילו לא מתכחש אליו, כאילו מאוד כזה לוקח את הבעלות, את האחריות, את הסמכות על הדבר הזה, ומצד שני גם יש לו הרבה מאוד כבוד ויראה לכל מה שקדם לו, למסורות, לשושלות, ללימוד, לעומק, ואני חושבת שזה פתח אצלי פתח לראות את הדבר הזה של אשת רפואה, כמשהו שהוא גם יכול להיות מאוד מקורקע, ומאוד כזה מעוגן. זה המילים שעולות לי. אוקיי. אז ממש חשוב לי להגיד על מה שאת אומרת, פתחת בעצם את השיחה שלנו בזה שיש איזשהו פצע שאולי הרבה נשים יכולות להזדהות איתו, ומיד מה שעלה לי שם זה שנכון, זה באמת גם איזשהו פצע, וזה באמת גם מרגיש לי כמו מתנה כל כך כל כך גדולה. אז אולי אני אספר את זה רגע מהמקום שלי, ואז אני אוכל להגיד למה אני מתכוונת. אני מרגישה שתמיד בחיים שלי, מאז שאני זוכרת את עצמי, הרגשתי שמילים וביטוי והיכולת שלי כמו לספר סיפורים ולכתוב ולהתבטא, זה כזה הדבר שבא לי הכי בטבעיות, והכי הכי זורם לי להיות שם, כזה ממש מאז שאני ילדה קטנה, אני זוכרת את זה. ואני מרגישה שלאורך השנים, וגם ככל שכזה גדלתי, ואת יודעת שאנחנו גדלים נכנסים לראש שלנו כל מיני רעיונות שלא תמיד היו שם, כזה ככה בילדות המוקדמת, ככל שגדלתי וגדלתי, אז מצד אחד הייתה לי יותר תשוקה,
באמת להתבטא ולהמשיך להיות במקום הזה, ולהיות כמו להוביל ולהנהיג ולהנחות, ותמיד נמשכתי ללמד, ולהיות במקום של כזה מתבטאת מול הרבה אנשים, כאילו זה באמת היה המקצוע שלי מאז ומתמיד, כזה מאז שהתחלתי לחיות חיים בוגרים בעולם הזה. מצד אחד כמו התשוקה לזה גדלה, וגם באמת מצאתי את עצמי במקומות כאלה, ומצד שני, ביחד עם התשוקה הזאת, וביחד עם המתנה הזאת, גדל גם באמת איזשהו פחד, כאילו איזשהו מקום לצד כל העשייה, ולצד זה שאני מלמדת, ולצד זה שאני מנחה, ולצד זה שאני מובילה אנשים, יש כאילו איזשהם קולות כאלה, שדווקא כמו מנסים אולי לעצור אותי, או קולות שיכולים לייצר פחד, קולות שבסוף באים לשמור עליי. אבל שאיך הם נשמעים, את מרגישה בנוח לתת בטח, אז אני איזושהי חושבת, דוגמה. כן, בטח שאני מרגישה בנוח, ואני גם כזה מרגישה שליחות אפילו להביא את זה לכאן, כי נראה לי שכל כך הרבה מאיתנו יכולות להתעכל בקולות האלה לאורך הדרך, וכמו שאמרת, זה כל כך לא סתם. זה קולות קלאסיים כאלה של, וואי, זה גדול מדי, מה שאת רוצה הוא גדול מדי, את חיה בסרט, תנמיכי ציפיות, זה לא מחובר למציאות, מה שאת רוצה הוא לא מחובר למציאות, את עוד לא במקום הזה, כמו שאת אמרת, מי את שתעשי את זה? מי את שתלמדי אנשים? מי את שתובילי? את עוד לא XYZ כדי לעשות את הדבר הזה, ואני מרגישה שעברתי הרבה עם הקולות האלה, ושהם עדיין כאן, דרך אגב, כאילו הם עדיין כזה צצים. אני חושבת שהעבודה היא כזה להיות במודעות, ולהבחין, רגע, זה לא המציאות, זה פשוט איזשהו קול, וזה ממש ממש קשה. כאילו, אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו לא שמות לב, שיש פה איזשהו קול, שהוא מגיע מתוך פחד, שהוא עכשיו זה שמנהל אותנו, והוא עכשיו זה שמנהל את ההצגה, והוא עכשיו זה שדרכו אני אולי מחליטה החלטות, או מונעת מעצמי משהו. זה לא תמיד כזה פשוט לשים לזה לב, ואני יודעת שאני עדיין גם נופלת בזה, וכנראה שזה יהיה מסע חיים, כי לקולות האלה גם יש תפקיד חשוב, כאילו הם באמת רוצים לשמור עלינו. פשוט נראה לי שצריך ללמוד לעשות איתם כזה, זה טנגו נחמד כזה של מי מוביל בכל פעם, ולזכור כזה, לקחת מהם את המושכות. אני גם חושבת שהם שם כי באופן עקרוני, כן, יש סכנה או השלכות שיכולות להיות מלהיות בפרונט. ובסוף כשאנחנו באות ומתבטאות, לא משנה באיזה כובע של השפעה, ואני חושבת כשאנחנו עוסקות בריפוי על כל צורותיו, אנחנו נמצאות בעמדה של השפעה, אז אנחנו בסוף עובדתית יותר חשופות לביקורת ולזה שאנשים לא יתחברו, כן יתחברו, או יגידו ויגיבו, ועבור המערכת שלנו שרוצה שיאהבו אותה, ורוצה להיות שייכת, ורוצה להיות חלק, ולא רוצה לחוות דחייה, ודיברנו על גלגולים קודמים, אז גם יש לה אפילו זיכרונות לפעמים, של גלגולים שבהם נתחנו או נענשנו או נפגענו כתוצאה מזה שהיינו בעמדות של השפעה, אז אני חושבת שהקולות האלה הם עולים כאיזשהו מנגנון אוטומטי שרוצה כמו להשאיר אותנו במקום שהוא בטוח. עכשיו ברור שזה אשליה ובכל שלב אפשר להיות חשופות לסיכונים, אבל כן יש את המקום הזה של הפחד הזה הוא לא מדומיין, הוא קיים, נכון שאולי לא יעלו אותנו על המוקד, או ישרפו אותנו כמו בזמנים בעבר, אבל כן יש פה סכנה למנגנון כאילו הכי אנושי שרוצה להיות שייך וטבעי. אז הקולות האלה מגיעים כדי, רגע, אל תקחי סיכון, אל תשים את עצמך באיזושהי עמדה שאת יכולה להיפגע בה, ואז אנחנו מוצאות עצמנו הרבה פעמים משטיחות, מעגלות. אני גם ממש מוצאת את זה שהמון פעמים אנחנו רוצות שכמו העולם ידע כמה אנחנו ייחודיות, כמה אנחנו טובות, וכמה יש לנו לתת, אבל אנחנו לא מסכימות לשים את זה בחוץ. אני רואה את זה מלא פעמים, שאני אומרת כאילו, יש איזו מסננת מסוימת שדרכה הדברים עוברים, כשהם יוצאים החוצה, ואם אני מתאימה את עצמי לעולם כדי להיות אהובה יותר, והכל והביטוי שלי עוברים איזשהו פילטר בשביל שהם יתקבלו יותר ברכות בחוץ, אז אני מצמצמת, ואני עוד פעם נשמעת כמו כולם, כאילו יש נורא את המקום הזה, אני מרגישה גם היום ברשתות, שאנשים נורא רוצים להיות ייחודיים, בעידן שבו הכל נשמע כמו כולם, שיש בינה מלאכותית שכותבת כבר שהכל נשמע אותו דבר,
אבל מצד שני אנחנו גם נורא נורא מפחדות לשים את הדברים כמו שהם, אבל אם לא נצליח להביא את הנביאה הפנימית הזאת, זה המפתח. כמו שהיא מגיעה, אז כאילו אנחנו לא נצליח באמת לא לגעת, ולא גם שהעולם ידע מה הייחודיות שלנו, וגם שאנשים שצריכים את הייחודיות הזו, וצריכים את המסע הזה, וצריכים את הקול הזה, הם לא יתעוררו, כי כאילו אני משהו מרגישה שבמילים שלנו יש כמו קודים צפנים, שהם כמו כזה עושים קליק, איזה enter, אצל נשמות שצריכות לעבור איתנו את המסע. אני ממש מרגישה שיש דברים שכשאני כותבת אותם מהבפנים שלי, אז התגובות שאני מקבלת, זה כאילו, איך ידעת, או זה בדיוק מה שאני עוברת, או תודה על המילים האלה, אני חושבת שזה כאילו כמו מדליק איזה משהו, לא משנה אם הם עכשיו יבואו אליי לתהליך, או שהם רק ישמעו איזה פודקאסט שלי, או יראו איזה פוסט, אבל זה כמו מזכיר משהו לאיזושהי נשמה, ושאם אני לא מוציאה את הדברים כפי שהם, אז אנחנו מפספסות את החוזה הזה שחתמנו. וואי, זה ממש, כאילו הדברים שאת אומרת, ממש ממש, ממש נוגעים בי, והם גם מזכירים לי, גם שיחה שהייתה לנו לפני, של כזה, הדברים עוברים דרכך באופן ספציפי בצורה מסוימת, כי את בסך הכל צינור. בסוף יש לנו, יש את הרצון, אני גם קוראת על זה עכשיו ספר, וזה מחבר לי מלא מלא נקודות. יש רצון אלוהי. כאילו יש, בסוף התשוקות שלנו והדברים שאנחנו כל כך רוצות, והחלומות שלנו, והדברים שאנחנו כזה יודעות שבאנו לעולם כדי לעשות, אפילו אני מזמינה את מי שמקשיבה לנו כזה רגע, לעצום עיניים, ורגע להרגיש מה יש, אם עולה משהו, מה יש בעולם שאת יודעת שזה משהו שאת צריכה להביא, זה משהו שאת צריכה לעשות, גם אם זה תלוש עכשיו מהמציאות, גם אם את לא יכולה לראות את זה קורה, גם אם את לא רואה את הדרך לשם, אני מאמינה שלכל אחת יש תשוקה בפנים, שהיא מאוד מאוד ספציפית. ולחלקנו זה יהיה, את יודעת, להיות אימא, ולהביא ילדים, ולחוות את המסע המטורף הזה שנקרא הורות, ולחלקנו זה יהיה משהו שהוא דווקא בתחום ההגשמה, ולחלקנו זה יהיה משהו שהוא סביב יצירתיות, ולחלקנו זה יהיה משהו שהוא סביב יזמות whatever, זה לא משנה, אבל הדברים האלה, התשוקה הזאת, היא לא סתם והיא לא שלנו, היא מגיעה ממקום שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו. מי שם בנו את הרצון הזה? מי גרם לי לרצות את הדברים שאני רוצה? מה זה? זה מה? זה המערכת הפיזיולוגית שלי? זה הגוף שלי? לא. זה הרבה יותר גדול ממני. אני הגעתי עם הזרעים האלה של הדברים שאני רוצה. אני זוכרת שהייתי בת איזה 12, ואמרתי לאבא שלי, שאני רוצה, רכבתי על סוסים בתור ילדה, וכזה מאוד מאוד אהבתי את זה, ואני זוכרת שבגיל 12 אמרתי לאבא שלי שאני רוצה שיהיה לי מקום, שהוא יהיה כמו חוות סוסים גדולה, שמטפלת בנוער בסיכון, ויש שם גם כזה בית קפה, וכאילו ממש היה לי אימג' של הדבר הזה, שזה בטבע, ואנשים באים ויכולים כאילו כזה לעבוד בטבע, להיות בטבע, כל שולחן הוא ליד עץ כזה, ואתה בא ואתה כאילו בעצם חווה ריפוי, כזה גם מהטבע וגם מהעניין שיש שם סוסים. מטורף. וחווה טיפולית, וזה מטורף, הייתי בת 12, כאילו, מאיפה ילדה בת 12, כאילו, תחשוב על הדבר הזה. וככל שהתבגרתי, אז החלום הזה כזה כל פעם שינה צורה עם מי שאני, אבל המהות אף פעם לא השתנתה. תמיד רציתי לברוא, ליצור איזשהו מקום שהוא מקום מרפא, כנראה קודם כל בשבילי, ולאנשים אחרים שהוא בטבע, כאילו זה כזה תמיד היה הקטע שלי, והדבר הזה פשוט לא השתנה, אז זה הרבה יותר גדול ממני, ויש עוד מלא נשים שזה בטח החלום שלהן, ואנשים, כי אני רואה כל יום כאילו יש סטארט-אפים חדשים בתחום הזה, זה מרתק, יש מלא אנשים שלוקחים את המושכות וכאילו מוציאים לפועל פרויקטים כאלה, אבל מה שדיברנו עליו מקודם ונורא התחבר לי גם מהדברים שלך, זה שדברים עוברים דרכי בצורה מסוימת, כי אני צינור מסוים, וזה גורם לדברים להישמע בצורה מסוימת כשהם עוברים דרכי. וכמו שאמרת, זה נוגע באנשים הספציפיים שצריכים את מה שעובר דרכי, כי זה מפעיל אצלם משהו בהוויה שלהם, בנשמה שלהם. ויכול להיות שאם מישהו אחר שעושה בדיוק את אותו הדבר, ויש לו בדיוק את אותו החלום, הוא גם היה מדבר אל האנשים האלה, אין, זה לא היה נוגע. ובגלל זה באמת, לקול הייחודי שלנו, ואני ממש מרגישה את הגרון שלי אפילו עכשיו, יש לזה כל כך הרבה משמעות. וזה כל כך לא פשוט להביא קול
במיוחד שהוא חדשני, במיוחד שהוא לא הדעה הרווחת, במיוחד שאת גם עוד לא המוצר המוגמר הזה שקל לשים בחוץ, כאילו, הנה, תראו את סיפור ההצלחה שלי. רגע, אני עדיין כותבת אותו, כאילו, אני לא יודעת ב100% מה הולך לקרות, אני לא יודעת ב100% עדיין שאני סיפור הצלחה, אני מאמינה בזה. באיזשהו מקום אני גם יודעת את זה, אבל זה עוד לא מוכח, זה עוד לא כזה קל, כאילו, לבוא עוד אין לך קבלות. כן, עוד אין לי מספיק קבלות להציג, אז זה משהו אחד ממש ממש חזק שעלה לי, וגם עלה לי שאתמול בלילה, לפני שהלכתי לישון, ממש חשבתי על ההקלטה שלנו, של הפודקאסט, וידעתי שאני באה לפה ושהולך להיות חשוב, כאילו אני מרגישה שאנחנו נוגעות ביחד במשהו שהוא ממש ממש חשוב, הנשמה שלי יודעת שבאתי לגעת ברפואה הזאת ולעבור אותה בעצמי ולהעביר אותה הלאה, ואני בכוונה משאירה את זה רגע אמורפי, וקמתי בבוקר, אני בדרך כלל זוכרת את רוב החלומות שלי, קמתי בבוקר והדבר היחיד שיכולתי לזכור מהחלומות, ממש נשאר איתי משפט, והמשפט הזה היה, ככל שאת נשארת יותר שותקת, ככל שאת שותקת יותר או מושתקת יותר, ככה את יותר בטוחה. וככל שאת יותר משמיעה את עצמך, ככה יכולים לבקר אותך יותר, ככה את יותר חשופה לביקורת. וזה היה מטורף, המילוליות, כאילו המשפט הזה שנשאר איתי. בבוקר דווקא הלכתי לישון, ממש ביקשתי כאילו לקבל איזושהי הכוונה על הפודקאסט, ממש הלכתי לישון עם התכווננות לשם, וזה מה שהיה איתי כשקמתי. באמת באמת המקום הזה של מה אנחנו מסכנות, כשאנחנו חושפות את עצמנו, למה זה כל כך מפחיד, וגם איך זו המתנה הכי גדולה שלי. כי זאת המתנה הכי גדולה שלי, בוודאות. כאילו הפחדים שלנו הם לא סתם. ופחד זה דחף, כאילו ממש בקבלה אנחנו הרבה פעמים הופכים את האותיות. פחד זה דחף, זה דוחף אותי. כאילו בדיוק למקום שאני צריכה להגיע אליו. אז אם אני כל כך מפחדת לשים את עצמי בחוץ, כנראה שמשהו חייב לדחוף אותי לעשות את זה, כאילו כנראה שאני חייבת לשים את עצמי בחוץ. אני גם מרגישה שהמון פעמים ההתנגדות הזאת שתגיע היא דווקא בדיוק הסימן שזה נכון, כאילו הזכרת לי כשדיברת, אחרי שהרי נולד עברתי איזה כזה, לא יודעת אם לקרוא לזה משבר מקצועי, או כזה תחושה של כזה אובדן זהות, ושאני כמו הולכת ללדת איזו גרסה חדשה ומשודרגת יותר של ניצן, והיה לי מאוד קשה, כי כאילו הרגשתי שאני המון זמן שואלת מה זה הדבר הזה, ואני לא מקבלת תשובות, ואני לא מקבלת מספיק בהירות, ואחרי אחד הסשנים שעשיתי, מישהי שליוותה אותי, אז נורא עלה המקום הזה של להוביל אנשים שמובילים אנשים. זה יותר נכון להוביל נשים שמובילות אנשים, אבל זה, אני זוכרת שכאילו כתבתי את זה, וזה כל כך הפעיל אותי, כאילו גם הייתי כזה משהו בין להתעצבן על זה, לבין לרצות לפקות כאילו מהמילים שיצאו, זה ממש היה כזה בכתיבה אינטואיטיבית. המקומות האלה של הנהגה, הובלה, אני גם יהוד אחד בנומרולוגיה, זה מספר שמאוד קשור כאילו ללהיות מובילה, משפיעה, זה מספר שיש לו ממש גם תפקיד, ללכת בדרכים שאף אחד לא הלך, לפתוח דרך לאומץ לאנשים אחרים, כאילו של, אם יהוד אחד לא ממלאים את התפקיד שלהם, אז כל המספרים אחר כך גם לא יכולים להתקדם, כאילו זה כזה מלא על הכתפיים שלך. ואני חושבת שהיום כבר יותר ברור לי מה הייתה הכוונה כשזה יגיע, אבל זה ממש, ממש גם הרבה פעמים טבעי שזה יעורר בנו, פחד, התנגדות, דחייה, מקום כזה של כזה, וואי, מה הקשר, או זה גדול מדי, או מי שמי. אני גם זוכרת שבדיון מודרך הראשון, שעוד רק עשיתי את הקורס כזה של כל העולם הזה נפתח לי, ממש ראיתי את עצמי עומדת, ומעבירה את הקורס שעברתי, ובאתי כאילו עם דמעות ובושה איומה למי שהייתה המנחה שלי, ואמרתי לה, ראיתי את עצמי מעבירה את הקורס, אבל כאילו אני רק בת 22, מי הקשיב לי, אני זוכרת שהייתי כל כך מבועטת מזה, גם מהפער בין איך שכאילו הרגשתי את עצמי לבין מה שראיתי שאני רוצה או שאפשרי, אז בא לי גם להדהד את זה שהמקום הזה יכול גם ממש לעלות התנגדות ומקום כזה של דחייה, ושגם שם שווה להסתקרן, למה כאילו שזה מקום שעודף את זה, כי דווקא שם הרבה פעמים נמצא הריפוי הכי גדול, והדבר שהכי מבקש להגיע,
וגם לך רציתי כזה להדהד את זה אני זוכרת שסיפרת לי, כאילו, החלום הזה, עוד שהיינו בקורס, ואז כזה, כמו, עוד שאמרת את זה בסוד, כי אני זוכרת שאמרתי כזה, אני לא מספרת את זה להרבה אנשים, רק אנשים שכזה, ויש בזה גם משהו מרגש בעיניי, בזה שאת מניחה את זה כאן, כאילו, בזה שהנה, גם את בתוך השנה הזאת הסכמת יותר כמו לתת תוקף ולהיכנס לתפקיד, לנעליים שהנשמה שלך ידעה עבורך, ואני ממש מרגישה את זה ככה, שכאילו, כמו שאת אומרת, כי אנחנו צינור, יש לך צמרמורת לולי. כל הזמן, אבל כל הפודקאסט, אני צמרמורות, כאילו. כן, כי אנחנו צינורות, אז זה ממש המקום הזה של כמו להסכים להיכנס לנעליים, לחליפה הזאת, שהנשמה שלי ביקשה שאני אכנס אליה, וזה מפחיד, וזה דורש לחצות מלא, סיפורים ואמונות על עצמנו, וללכת בעיקר גם כשזה לא ברור, אני מרגישה כאילו דיברת גם על המקום הזה, עוד לפני שיש לי קבלות, בדיוק יצא לי לדבר על זה עם מישהי שאני מלווה, שבשיחת טלפון הראשונה שלנו היא אמרה לי, תקשיבי, אני מרגישה שמה שאני עושה הוא כל כך הרבה יותר גדול מהמקצוע שלי, והיא דווקא לא עוסקת אפילו בתחומים של הטיפול, והיא אמרה לי כזה, אני מרגישה שיש לי איזה קול שרוצה להתבטא, אבל אני אפילו לא יודעת מה הוא רוצה להגיד. אני לא יודעת מה זה הקול הזה, אבל אני רק מרגישה שיש לי משהו חשוב להגיד לעולם, ושיש בי חלק שפשוט משתיק אותו, כי כאילו, אני לא מצליחה להביא אותו החוצה. וזה מדהים, כי היום הייתה פגישה הראשונה שלנו, ביום שאנחנו מקליטות. מטורף, רק עכשיו אני כאילו מחברת, ואני חושבת שזה ממש המקום הזה של, כל כך הרבה פעמים אולי זה לא קשור לטייטל שלי, אולי אני גם בכלל לא עוסקת בריפוי כרגע, וזה גם מעלה לי עוד איזה משהו של כאילו בסוף האיכות הזאת של המרפא, וזה גם עוד משהו שנראה לי עזר לי כזה להתחבר למקום הזה של להגיד אני אישה מרפאה או אני אשת רפואה, זה שאני לא צריכה להיות בתפקיד או בטייטל או במסגרת או בהגדרה בשביל לתת את הרפואה הזאת. לפעמים זה יהיה חיוך אקראי שאני אשלח למישהו בסופר, או מבט טוב כזה בעיניים, או זה שאני אראה מישהו ולא יודעת, פשוט יהיה שם איתו, זה כי לפעמים אנחנו לא חושבות שאנחנו צריכות לעשות משהו בשביל להיות ראויות להיקרא משהו מסוים. אבל האשת רפואה הזאת זה מהות, זה אנרגיה שעוברת דרכי, זה משהו שהוא קיים בי, מעצם מי שאני, בדיוק, ומעצם הנוכחות שאני מביאה, ולפעמים גם קורה לי, אנשים אומרים לי, רק העיניים הטובות שלך, כאילו, לפעמים אנחנו לא צריכים לעשות כלום, כי לפעמים זה רק המבט והתחושה הזאת, כאילו, שאני רואה אותך, שהיא תהיה עולם, היא תהיה ריפוי מטורף, בשביל אנשים אחרים, אז גם כשאין לי קבלות, וגם כשעוד אין לי טייטל, וגם כשעוד אין לי את ההוכחות האלה של מה שאני רוצה, או מה שאני מרגישה שיש בתוכי, שהוא באמת קיים, הוא שם כי אני מרגישה אותו, הוא שם כי יש בי חלק שיודע, וזה חלק מאוד משמעותי במסע, כאילו להסכים להתמסר לכל הזה שמרגיש שיש בי יותר, ולהגיד, אני לא מדמיינת, אני לא עוזה, אני לא ממציאה, אני לא פנטזיונרית, מאוד אהבתי את המילה הזו, אני חושבת שאני ממש מתארת את זה טוב, זה מי שאני, זה מה שיש לי לתת, ואני נותנת לעצמי את האישור, עוד לפני שכל העולם החיצוני ייתן לי את האישור, אני נותנת לעצמי את האישור, אני נותנת לעצמי את התוקף, אני נותנת לעצמי את הסמכות, וזה בעיניי המקום הזה של to take the ownership על מה שיש לי, ואני מרגישה שרק כשאנחנו באמת מסכימות לקחת אותה, אז הכלי שלנו מצליח למשוך גם את השפע שמגיע לנו, גם את הנשמות שרוצות להגיע, ברור שזה גם שלבים, וזה אינסופי, אני מרגישה שכמה שעשיתי הדבר הזה קפיצה, בשנה האחרונה אני אקרא לזה, ברור שיש לי עוד מסע שלם קדימה, ואני גם עכשיו באיזו התפתחות מקצועית, שאני רואה שהיא דורשת ממני להגיד, כן, יש לי את הכלים, יש לי את הידע, יש לי את הניסיון, בשביל לעזור בשלב הזה והזה, כאילו אני מכירה, ואני מאמינה, ואני נותנת תוקף, לדבר הזה שיש לי בידיים, והחוכמה זה לעשות את זה עוד לפני שמוחאים לי כפיים, ואומרים לי שיש לי, ומחזקים את זה שכאילו מה שאני רואה הוא קיים, כי את התנועה הראשונה החוצה אנחנו עושות עוד שיש חושך בחוץ, עוד לפני שאנשים הם האור החוזר שמאיר לנו את האור שלנו, אנחנו האור, אנחנו אלה שהולכות בשביל שמאירות את הדרך החשוכה, וגם אם צעדו בה, בעיניי כאילו, כשאני צועדת במשהו בפעם הראשונה, זה תמיד תהיה הפעם הראשונה עבורי, וזה יהיה בדרך שלי, וכמו שאמרת, כל אחד מאיתנו צינור ייחודי,
וזה בסדר גם אם יש מלא אנשים שעשו את זה לפניי, זה עדיין בסדר שזה מפחיד לי ושזה חדש לי ושזה פוגש את הפצעים שלי ואת המקומות שלי, שתחשבו גם כמה מזה כאילו, כמה מזה נמצא בעומק, בלא מודע, וזה מפעיל אותנו, כאילו גם אם זה לא רציונלי וגם אם זה לא הגיוני, וגם אם את אומרת, מה כבר יקרה אם אני אעלה את הפוסט הזה, אם אני אציא את הסדנה הזאת, אם אני אציא את הדבר הזה לאור, זה לא משנה, כי המקומות האלה צריכים את ההחזקה הזאת, את החיבוק הזה, את המקום הזה של זה בטוח עבורך עכשיו, ורק משם להתחיל לייצר את התנועה הזאת. וואו, זה ממש, מה שעלה לי עכשיו שדיברת זה שאני רוצה ממש שכמו שני דברים. א', שנראה איך אנחנו יכולות ממש לתת פרקטיקה של כאילו, רגע, אוקיי, אני מרגישה אני יודעת לאן אני רוצה ללכת, אני מרגישה שאני יודעת מה הדבר שאני רוצה להביא, ואני יודעת, כבר עברתי את המקום הזה של, אוקיי, אני רואה את עצמי, כאילו, אני רואה את הדברים שאני רוצה להביא, אני רואה את הרצונות של הנשמה שלי, אני מבינה שזה יותר גדול ממני, ואני גם מבינה שאני צינור, כאילו, בסוף אני מרגישה שזה תמיד איכשהו חוזר לשם. הדבר הזה שאני רוצה לעשות, הוא, it's not selfish, כאילו, אני גם ממש ממש ייהנה ממנו, אבל בסוף, אלוהים לא היה מעביר דרכי את הרצון הזה, אם לא היה בזה צורך, כאילו, אם לא היה בזה צורך לעבור דרכי, ספציפית דרכי, דרך הפילטרים שלי, דרך הפאקים שלי, דרך הטראומות שלי, דרך כל מה שהופך אותי לצינור הזה שהוא אני, שמוציא דברים בצורה מסוימת, אז אני מבינה את זה, אני מבינה שיש לי את הרצון, אני מבינה שאני צריכה לצאת לאור. התחלתי ללכת בדרך, ומה קורה כשאני נתקלת בקושי, ומה קורה כשאני נתקלת במכשול, או זה הדבר שלי, אני בטוחה, אני יודעת, אני הולכת לשם, אבל רגע, זה לא מהדהד בשדה כמו שהייתי רוצה. כאילו ממש בא לי שרגע, כמו נשאל את עצמנו, ונעשה עבודה עם המקום הזה של, גם יש שאלה שהולכת איתי במקום הזה של, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות אם אני אצליח? לא אם אני אכשל, אם אני אצליח. ממש, יצא לך לשאול את השאלה הזאת עצמך פעם? בטח. אז קודם כל לגמרי, אני חושבת שזו אחת השאלות הכי טובות שאפשר לשאול, ואני גם נותנת אותה תמיד בקורסים שלי, כי אני חושבת שהיא ממש טובה בלחשוף אמונות מגבילות שיש לנו ביחס לדברים שאנחנו רוצות, כי אני מאמינה שבסוף כל עוד יש משהו שאני רוצה והוא לא מתממש במציאות שלי, יש שם איזשהו חסם, איזושהי התנגדות, איזושהי אמונה שמונעת מהדבר הזה להתממש במציאות, ודרך זה שאני מדמיינת מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות, אז זה עוזר לי מאוד לחשוף את זה. ובקשר למה שדיברת עם הפרקטיקות, אני אנסה לחלק את זה לכמה חלקים, כי אני חושבת שיש הבדל בין היציאה הראשונית לדרך, באופן כללי של כאילו בכלל לספר לעולם, היי, הנה אני, כאילו זה מה שאני עושה, יש את השלבים של לצאת עם משהו חדש שעוד לא יצאתי, עדיין באותו תחום, יש את מה שאני עושה עכשיו שזה לצאת בתחום קצת שונה שקשור למה שאני עושה, שהוא גם מפגיש עם דברים אחרים, ואני מרגישה שבכל שלב מה שעוזר לי הוא קצת אחר. אני חושבת שבתחילת הדרך מה שעזר לי זה בעיקר לשתף על הדרך שלי, ועל מה אני עוברת בתוך המסע הזה, כאילו זה מצחיק כי זה גם כאילו הכלים הם מאוד משמעותיים היום, כשמדברים בשיווק ברשת, על אותנטיות ועל האני מאמין שלי, אני כאילו אם יגללו בפייסבוק שלי לשנת, מתי זה היה, 2018 כאילו פתחתי את העסק, אבל מ-2017 כבר התחלתי לשתף, זה שיתופים שהיו לי, תובנות מהדרך, דברים שקרו לי בקורסים שהשתתפתי בהם כמשתתפת, ופשוט סיפרתי את הסיפור שלי, את הדברים שנגעו בי, את האמונות שזיתי, זה היה מאוד חשוף, זה היה מאוד מפחיד לשים את זה בחוץ, אבל קיבלתי על זה המון המון אהבה, אני לא יודעת להגיד אם גם היה לי אקסטרה חסד נעורים, כי הייתי צעירה, או כי היו הרבה אנשים שהם, עשו איתי תהליכים, וגם אחר כך הייתי אסיסטנטית בהרבה קורסים שעברתי, אז הרבה אנשים הכירו אותי, ודרך אגב, עד היום, כאילו, כזה אנשים שממש ראו אותי צומחת מההתחלה, נורא כזה מתרגשים ומרגישים שותפים, גם להצלחה שלי היום, וזה ממש ממש מרגש. אני חושבת שבתחילת הדרך זה בעיקר היה לספר על מה זה התת מודע, ומה זה עשה לי בחיים, ואיך העבודה איתו שינתה לי את זה, וממש פשוט לחלוק, פשוט הרגשתי שכזה, עברתי משהו גדול, יש לי פה כלי מדהים ביד, ואני פשוט רוצה לספר לעולם, זה גם כל כך בער בי, הרגשתי שכאילו רק בא לי לצרוח את זה במגפון כל היום, ואני חושבת שזה מאוד מאוד עזר לי להתגבר על הפחד במקום הזה של ההתחלה, קודם כל פשוט להתחיל לספר את הסיפור. אחר כך ביציאה למשהו חדש,
זה מצחיק, אני חושבת שזה בסוף גם מחובר, כי אני חושבת על שיצאתי עם מעגל הלבנה, שזה כאילו היה איזה תהליך של חיבור למחזוריות הנשית וחיבור לירח, פשוט שיתפתי אותי, את זה שרציתי להיכנס להיריון, וכאילו רציתי להתחבר למחזוריות הנשית שלי, וממש תיעדתי את הסימנים שקיבלתי, כאילו היה לי בכל מקום ירחים, בשירים, על מזרני יוגה, כאילו זה ממש רדף אחריי, הקורס שיצרתי של הריפוי עצמי, ממש תיעדתי איך קיבלתי את כל סילבוס במקלחת אחת, עם תאריך והנחיה ברורה שזה צריך לצאת כאילו עד סוף השנה, שזה היה כאילו איזה חודש שהייתי צריכה להרים את הקורס הזה מאפס, אז אני חושבת שזה שאני נותנת לאנשים הרבה הצצה לעולם שלי, וגם לפחדים שלי בתוך הדבר הזה, כאילו, אני חושבת שלפעמים יש לנו איזו תפיסה, שבשביל להיות משפיעות או מובילות, אנחנו צריכות להיות fearless. כאילו, אז אין לי פחדים, אין לי חששות, אין לי, כאילו, אוקיי, אני בקטנה, יש לי רעיון, הכל קורה. כן, אני מורידה אותו, אני מוציאה אותו לעולם, ולא, וכאילו, ויש לדבר הזה חששות ופחדים, ואני חושבת להניח את זה בחוץ, אני חושבת שזה סוויץ' שקרה לי אחרי בערך 2 שהייתי בעלת עסק, המודלים שאני למדתי מהם, הם היו מאוד כאילו, נשים שבחוויה שלי, ייצגו איזה מקום כזה של, הנה, עשיתי עבודה עצמית, אז עכשיו אני מושלמת ואין לי בעיות, ובואו תלמדו ממני גם. ואני, זה לא עבד לי, כי גם כשאני התרסקתי, גם כשאני נפלתי על הטוסיק, אחרי הקורס הראשון, וזה ממש כאילו, זה תיאטע אותי, כי אמרתי, מה זאת אומרת, עשיתי עבודה עצמית, אני לא אמורה עכשיו לחוות את כל החרא הזה, כאילו, זה דברים שאנשים שלא עושים עבודת מודעות והתפתחות חווים. ממה שכמוני, כן. זה רק הולך ומתגבר, זה רק הולכת ועולה שלבים וכיתות. אז אני זוכרת שאני מאיזשהו שלב בדרך שלי, גם ממש קיבלתי החלטה שאני שמה את הדברים בחוץ, ושאין לי כוח להחזיק את התדמית הזאת של המושלמת, שהכל פתור אצלה. עכשיו, ברור שעדיין יש בי חלקים שהם רוצים שיחשבו שאני טובה, שיחשבו שאני מוצלחת, לפעמים כאילו, אני עדיין פוגשת את הקונפליקט הזה, זה לא שהוא נעלם לגמרי, אבל אני כן חושבת שבאינטנשן שלי, אני מאוד משתדלת לשים בחוץ את היותי אנושית. ואני חושבת שאנחנו מסכימות להגיד, אני מובילה אנשים, אבל אני גם עדיין צועדת בדרך, ולהרגיש עם זה מאוד מאוד בנוח, כי זו האמת, זו המציאות, זה לא שהגעתי לאן שהוא ריפיתי את הכל פתור, ואז אני יכולה ללוות אנשים. אני יכולה ללוות אנשים ברגע שאני כמה צעדים לפניהם, וזה לא משנה שיש עוד מלא מורים, יש מלא מורים של כיתה א', יש מלא מורים של כיתה י"ב. אנשים של כיתה י"ב הם לא יהיו מורים טובים לכיתה א', כי זה לא אותה שפה, זה לא אותם כלים, זה לא אותו סגנון הנחיה. אז גם אם אני עכשיו, לא, תופסת מי בכיתה י', ואני מסתכלת ואומרת, וואו, אבל אני לא י"ב, הכל טוב, כאילו אני מתישהו גם מגיע לי"ב, וכרגע אני צריכה לעזור לאנשים שנמצאים בכיתה תת, או לפני זה, כאילו זה ממש המקום של לכבד את הקצב שלי בתהליך, לזכור שאני לא צריכה להיות תוצאה מוגמרת בשביל להיות ראויה להביא איזשהו ריפוי, ולשתף בחלקים האנושיים שלי, לשתף בפחדים שלי, לפחד בקושי להוציא משהו מסוים לאור, וגם לשתף את זה שאני לא יודעת לפעמים, השנתיים האלה, היה המון רגעים ששיתפתי, שאני בשינוי, שאני לא יודעת, שאני שואלת שאלות, שאני מדייקת, שאני מנסה כיוון, וגם עכשיו, כשאני מרגישה כן ירדה עליי יותר בהירות, ואני מתחילה לצעוד באיזשהו כיוון שהוא חדש, גם ממש כתבתי על זה בסטורי, האם מישהו מבטיח לי שזה יהיה הכיוון הנכון? האם מישהו מבטיח לי שזה הפיצוח וזה יעבוד, והנה מצאתי את הדבר החדש הזה? לא, אבל אני מסכימה לצעוד בו, ואני חושבת שזה בסוף גם מה שהכי מחבר אלינו אנשים, כי אנשים לא מחפשים שמישהו יוביל אותם בעיניי, זו דמות מושלמת. יש אנשים שכן זה מה שהם צריכים, משהו שהוא יותר אסוף, יותר עם דיסטנס, אבל אם זאת לא אני וזה לא הרטה שאני רוצה להביא, זה לא רלוונטי, כי הם לא התמגנטו עליי. זה מזכיר שגם בתחילת הדרך, הייתי נורא צעירה, הייתי בת 23, ורציתי שכולם הגיעו אליי, אז הייתי הולכת עם עקבים ועם חליפות. איזה מאמי. הייתי נורא מנסה להיראות כאילו בוגרת ומבינה, וגם לימדתי איפה שכאילו אני למדתי, הגיעו לשם מגוון של גילאים, אז כאילו נורא לי חשוב שלא ישפטו אותי לפי הגיל. עכשיו, עזבי זה שאחרי שהייתי מדברת, הייתי מעבירה, אז כולם בסדר, כאילו היו מבינים שיש פה משהו שהוא לא תואם גיל, כי זה צינור, אבל זה בהתחלה אני זוכרת שזה ממש איזה משהו כזה שניהל אותי, כאילו כמו הגיל. כן, הגיל והסמכות והנראות, וזה היה איזה שלב במסע שגם הבנתי שאני משחררת, כאילו בעסק הפרטי שלי, את הקהל הבוגר יותר, ואני פונה לאנשים בגיל שלי, כי אני לא רוצה להיות במקום הזה שבו אני צריכה לשכנע, או להוכיח,
או לנסות לראות בוגרת יותר בשביל שהם יאמינו שאני יכולה לעזור להם, אלא אני הולכת עם מה שנעים לי, מה שעובד לי, עם האנשים שיש להם גם ככה משיכה טבעית אליי, אז אני חושבת שזה גם מה שצריך לשים לב אליו של, כאילו דיברת על איפה אני חווה את ההתנגדות הזאת מהמציאות, ברור שזה גם שיקוף שלי, ויש מקום לעשות עם זה עבודה, ועם דחייה, ועם לא אהובה, והמון דברים שיכולים להיות, אבל גם רגע לנסות פשוט לזרום איפה שזורם, ולעבוד עם מה שמרגיש לי נעים, ועם המקומות שמרגישים שיש לי, אני לא חושבת שזה איזה אפס מאמץ, אבל כן יותר flow, ופשוט הבנתי שהקהל הצעיר יותר בשלב הזה, כבר התבגר איתי, והיום יש לי קהל שוב מאוד מגוון, אבל בשלב הזה הבנתי שאני מחפשת נשים שהן לא מחפשות את דמות מטפלת שהיא אימא, כי אני לא אימא, אני בת 23, אלא את זאתי שמחפשת את זאתי שהיא סיסטר, שהיא איתה בגובה העיניים, שהיא יכולה כאילו פשוט להיות איתה מי שהיא, וברגע שהסכמתי להיות מי שאני, אז גם האנשים שזה התאים להם, וזה הרפואה שהם היו צריכים, הגיע. אז אני חושבת שיש פה גם הרבה חקירה במקום הזה. דיברתי על מלא דברים. לא, זה היה ממש ממש מעניין. אני חושבת שזה טוב, אני חושבת שזה מידע מדהים לכל מי ששומעת אותנו. אני רוצה להחזיר אותך, אבל כאילו לשאלה ששאלת, ושאת גם תעני עליה. מה עוזר לך כשאת מרגישה שכאילו, לא יודעת, יש לך איזה צ'ארג' מסוים, אבל השדה לא מגיב, ואנשים עוד לא מבינים את הקטע שלך, או את מה שאת רוצה להביא, כי גם אני יודעת שאת מביאה דברים שהם מאוד חדשניים. וואי, זה ממש ממש מסע. אני אגיד שמה שעוזר לי במקומות האלה, זה באמת אמונה. כאילו, זה באמת הידיעה הזאת שאנחנו מדברות עליה מתחילת הפרק של כזה משהו שאני יודעת שהוא צריך להגיע, אז הוא צריך להגיע. וכל השאר זה שאלה של כאילו איך, מתי, איפה, כמה, למה, הכל זה פרטים שהם בסוף הם זניחים, כאילו איכשהו, אני מסתכלת על זה קצת כמו לוח כזה של עם מלא מלא משתנים, ואני אומרת, אוקיי, אז זה לא X, Y, Z, זה בסדר אחר, זה Z, Y, X. ככה זה יעבוד, כאילו זה כזה כל הזמן להסכים, אולי לשנות את הנוסחה ולשנות את הכלים ולשנות את הדברים היותר ארציים ופיזיים, כדי כמו להגיע לדבר שכזה עליו יש לי ידיעה שהוא צריך להתקיים. וזה, כן, זה כל הזמן להישאר בתנועה, שבאמת, כמו שאמרת, לראות, אוקיי, מה עובד, מה קרה יחסית בצורה מסוכנת, מה קרה יחסית במאמץ נמוך, ולהישאר שם, כאילו, ולהישאר שם, ולתת לזה עוד, ולהתמיד בזה, ולראות מה ממשיך לקרות, וגם בעיקר להאמין ולא לוותר. כאילו, אני חושבת כשאנחנו באמת מנסות להביא משהו חדש, אז הדרך כמו תבחן אותנו, כאילו, הדרך תבחן אותנו, והיא גם תבדוק עד כמה אנחנו נחושות, וזה קל להתייאש, כאילו, כשאת יוצרת משהו, כשאת יוצרת סדנה, כשאת יוצרת אירוע, ואין לך את מספר הנרשמים שרצית. הרבה פעמים אנחנו יכולות להסתכל על זה ולהגיד, וואו, זה דיבור ישיר, זה כאילו ממש מראה לי עכשיו שאני לא בכיוון, שזה לא טוב, אולי אני אפסיק עם זה, אולי אני אחליף מוצר, אולי אני אתמקד בדבר אחר, ומרגיש לי שאוקיי, כאילו יש מקום לקולות האלה, וצריך לדעת להתבונן גם בשוק ובביקוש, ולראות בסוף גם מה הקהל שלנו צריך מאיתנו, כי בסוף אנחנו בשירות, ו-it's not all about us, אז כאילו עם הרבה ריספקט לדברים האלה, אבל גם עם הרבה נחישות, והרבה כזה, אוקיי, כאילו, I'll try again, כאילו, נבין את הנוסחה, אבל בסוף נגיע לתוצאה. אני חושבת שההתמדה הזאת, ומה שאת מתארת, הוא גם סופר חשוב, והרבה נשות מקצוע, לא רוצה להגיד נופלות, אבל כמו מפספסות במקום הזה, שא', יש זרעים שלוקח להם זמן להבשיל. יש חניכות שהחניכה היא כרגע להאמין בעצמי, גם כשהתוצאה החיצונית היא עוד לא משקפת את מה שאני מרגישה שיש בתוכי, וזו חניכה שאני מרגישה שכל אחת עוברת מתישהו בדרך שלה, שגם אם ההתחלה נגיד יותר קלה, והכל מתפוצץ בהתחלה יותר בקלות, אז עדיין יהיה את השלב הזה שדברים יהיו קצת יותר חורקים, בשביל רגע להסכים לשחרר את התלות בתוצאה, כי המון פעמים המקום הזה של הפידבק, אנחנו באמת לוקחות אותו לא אפילו מה זה אומר על המוצר, אלא מה זה אומר עליי, אז אולי לי אין מקום, אז אולי לשליחות שלי אין מקום, אז אולי התפקיד שלי בעולם הוא לא כזה חשוב כמו שאני חושבת, אני מכירה את הקולות האלה, היה לי אותם גם לא מעט לאורך הדרך, כאילו כשדברים היו לא מצליחים, אז הייתי כזה, מה אתם רוצים? אז כאילו, אז מה? אז אני לא נמצאת במקום שנכון לי, ואז יש איזה משהו שמזכיר רגע שכן, וגם מחזיק בידיעה הזאת של, אז אני אמשיך ואני אנסה ואני אדייק, ואני אבין איזה פצעים זה פוגש בתוכי, כאילו זה השלב השני של כזה, קצת מה שדיברנו מקודם, שהשדה לא מגיב,
מה אני פוגשת בתוכי? אני פוגשת ילדה דחויה, אני פוגשת מישהי שלא אוהבים אותה, שאולי מרגישה שאין למתנה שלהם מקום, שאולי שלא רואים אותה. רגע להבין גם על איזה פצע זה יושב, כי הרי בתור נשים שעוסקות בריפוי, המסע שלנו הוא בהכרח יהיה גם הריפוי שלנו עצמנו, והרפואה שאנחנו מעבירות זה הרפואה שאנחנו עוברות. אז אם אני פוגשת גם את התחייה הזאת, או את הלא הזה מהעולם החיצוני ביחס למה שחשבתי, אני קודם כל רוצה לפגוש את הילדה הזאת בתוכי, ולהבין מה היא חובה עכשיו, ומה היא צריכה, ואיזה חיבוק, ואיזה החזקת יד ותזכורת. היא צריכה שהקול שלה בעולם הזה הוא חשוב, והוא משמעותי, וכן, יש מצב שהיא תצטרך לצעוק אותו, לא פעם, ולא פעמיים, ולא 3, ולא 4, 10, 20, 30, 40, כאילו יש כל כך הרבה סיפורי הצלחה שהם מראים כמה ההתמדה הזו היא קריטית, ולפעמים אנשים רק אחרי 15 שנה, כאילו פורצים, אז אני מאחלת להם שזה יקרה אחרי פחות, אבל עדיין יש איזה מקום כזה שכמו, זוכר שזו דרך שאני הולכת, כאילו כשאני בוחרת בדרך הזו של ריפוי, זה לא אינסטנט, זה לא כאילו כל פעם זבנג כזה וגמרנו, אני הולכת פה דרך, והדרך הזאת היא תהיה כלכלה, ותקופות שאני אהיה בעלייה, ואני ארגיש ממש שאני בטוב, ותקופות שיהיה יותר ירידה, ואני יותר בהתכנסות ולמידה של השיעורים, זה חלק מהפעימה של היקום, בטח בתור נשים, שאנחנו הכי מסונכרנות עם מחזוריות כזאת, אז גם בתוך השליחות שלי, תהיה מחזוריות, וגם אם אני עדיין בשלב שאני מרגישה דברים עוד לא קרו כמו שרציתי, לנסות לשים לב ולא לזלזל במה שכן. לפעמים כשאנחנו נורא רואות משהו גדול, ואנחנו עדיין לא במשהו גדול הזה, אנחנו שוכחות את הדברים הקטנים, את זה שכאילו, 30 נשים שעשו לי לייק לפוסט, זה 30 נשים שהמילים שלי נגעו בהם, או אפילו 100-200 אנשים שצפו לי בסטורי, איפה יש לנו 100-200 אנשים שיושבים ומקשיבים למה שיש לנו להגיד? אנחנו ממש בקלות כאילו קצת שוכחות, שאם זה לא התפוצצות של מה שיש לנו בראש, אז אולי זה לא שווה, אבל כל צפייה, כל בן אדם, כל משהו כל שמירה, כל כאילו איזה הדהוד, ולפעמים זה גם אפילו לא מהדהד, קצת כמה אנשים גיליתי, סיפרו לי בדיעבד שהם מקשיבים לפודקאסט, עזר להם בתקופות קשות, יש אנשים שגם משתמשים במילים של הציל לי את החיים, ואני לא ידעתי, עד שהם בחרו לספר לי, ויש כנראה כאלה שאני לעולם לא ידע עליהם, אז כשאני נמצאת בתפקיד הזה, אני לא עסוקה, או אני עושה את כל המאמצים לא להיות עסוקה, בתוצאה, או האם זה נראה בהכרח כמו שדמיינתי, כמו לזכור שכל תנועה, גם אם היא עוד לא מניבה את הפירות שאני מצפה להם, היא תנועה שהיא מגיעה לאנשים, והיא זורעת בהם זרע. והזרע הזה כשהוא יהיה בשל, הוא יגיע אליי, הוא יגיע למישהו אחר, זה לא משנה, העיקר שהבן אדם יקבל את הריפוי שלו, אבל היא מייצרת תנועה בחוץ, ואת זה אנחנו רוצות להחזיק, גם כשהדברים עוד לא משגשגים ומלבבים מעל פני השטח. וואו, כל כך, וגם איזו פריבילגיה מטורפת יש לנו בכלל כנשים שחיות בשנת 2026 במדינת ישראל, איזה פריבילגיה יש לנו בכלל לחשוב את המחשבות האלה, ולהיות במקום הזה של וואי, כאילו, קמתי בבוקר ומה בא לי ליצור היום, כאילו ברור שזה קצת משטיח את הסיטואציה, אבל זאת פשוט פריבילגיה מדהימה, להיות במקום הזה שיש לי את התשתיות ואת המשאבים ואת האפשרות ואת כן, את האופציה להיות במקום הזה של אני הולכת ואני יוצרת בעולם מתוך התשוקה שלי, מתוך הרצון שלי, כי אם הייתי נולדת אולי, לא יודעת, 300 קילומטר לאיזשהו כיוון, החיים שלי אולי היו אחרים. וזאת פשוט פריבילגיה מדהימה, שפתאום שדיברת זה ממש ממש עלה לי חזק, שזאת פריבילגיה מדהימה שלא הייתה לאימהות שלנו, ולא הייתה לסבתות שלנו, ולא היו לנשים אחורה ואחורה ואחורה בשושלת שלנו. וזה פשוט דבר ממש ממש חזק, ויש בזה כשעצמו שיש לנו את האופציה לצעוד את הדרך, ויש לנו את האופציה להיות איזשהו say בכלל, זה שאני מדברת עכשיו למיקרופון, ואלפי אנשים הולכים לשמוע את הדבר הזה, וואו, זה כל כך גדול, לפני 200 שנה, עזבי שלא היה מיקרופונים, אבל לפני 200 שנה זה כנראה לא היה קורה, כי לי כאישה בתוך החברה, לא היה את המקום להביא את האמת שלי, ואני חושבת שזה גם הרבה מהסיבה שאנחנו יושבות כאן על הספה הזאת, ואנחנו רוצות לדבר על ועם נשות הרפואה שבתוכנו, שיש להן פריבילגיה עצומה שפשוט לא הייתה לנשים, ואנחנו קצת כמו
הנשים הראשונות, מזה הרבה זמן, בלי לזלזל באימהות המדהימות שלנו ובסבתות המדהימות שלנו, שעשו דרך מטורפת. אני מרגישה שיש לדור שלנו פריבילגיה, שהיא מתנה שמגיעה כמובן כזה עם קוץ, של לפרוץ דרך של נשים מגשימות, לפרוץ דרך של נשים שיוצרות, אנחנו יוצרות יצירות נקביות בעולם. כמה שנים לא הייתה יצירה נקבית בעולם? תחשבי על זה רגע. מטורף. תחשבי שנייה, לא יודעת, בדור של סבתא שלי, לא לפני כזה הרבה זמן. איזה מיזמים של נשים היו? איזה נשים היו מובילות מיזמים? את קולטת מה אנחנו עושות כאן? נוצר פה עולם חדש. זה שנשים היום יוצרות, זה שיש לך קהל כזה גדול, זה שכל כך הרבה אנשים מגיעים לאירועים שלי, זה שכל כך הרבה אנשים נחשפים לתוכן שלנו, ושל עוד כל כך הרבה נשות רפואה מדהימות, זה לכשעצמו, זה ריפוי, וזה משנה את העולם בקנה מידה שלא נראה לי שאנחנו בכלל מסוגלות לתפוס או להבין. עם כל הכבוד לזה שכולנו אנרגיה, וגם בתוכי יש את הזכר הזה, כאילו את האנרגיה הזכרית, ואיזה כיף שהוא קיים בתוכי, כאילו בסוף, עצם זה שאני אישה, המערכת שלי היא ייחודית, היא שונה, זה נכנסת כאילו לתוך מגרש ההשפעה, מה שנקרא, איזושהי תפיסת מציאות, שלא ממש הייתה קיימת בו לפני כן. העולם, הכלכלה, אפילו עולם של סטארט-אפ, כאילו כל מה שהיה קורה בעצם ומתרחש, נוסד ונוצר על ידי גברים כבר מאות שנים. ואנחנו יושבות פה על הספה הזאת, יש לנו יכולת להשפיע. ואנחנו פשוט יוצרות מציאות חדשה. וזה דבר שהוא מטורף בעיניי. ואני מרגישה שהרבה מהמסע, שלי ושלנו ומהשיחות שלנו, זה הרבה סביב המקום הזה של כאילו, רגע, מה זה אומר להיות בזמן הזה אישה, שיש לה משהו להגיד לעולם, שיש לה משהו לחדש בעולם, ואיך אני הולכת את הדרך הזאת, ומה יכול לעזור לי בדרך הזאת, ואיך ללכת את הדרך הזאת גם עם עוד נשים, כאילו אנחנו בהוויה שלנו יצור כל כך עגול, ואנחנו פורחות כשאנחנו בקבוצה, אנחנו פורחות כשאנחנו בשבט, ומאז, לפני כל כך הרבה זמן, היה ממש עניין כזה, שכשאת אישה ואת מתחתנת, כאילו, אני מדברת על ימים קדומים יותר, אז תמיד היית עוברת לגור עם המשפחה של הגבר. את יודעת למה זה היה קורה? למה? זה היה קורה כי זו הייתה ממש סכנה לפטריארכיה ולחברה שנשלטת על ידי גברים, שנשים בנות אותו שבט שגדלו יחד, שהן חברות, שיש ביניהם קשרים חזקים של שותפות, יישארו יחד. כי זה היה כוח כל כך חזק, שהשלטון הגברי ממש פחד ממנו, כי זה היה ממש מאיים על השליטה הזאת. ואני מרגישה שהכוח שלנו הוא בדיוק בזה, הוא בלהתאחד, ולהעיז להיות כאילו נשים חזקות, שיודעות גם להוביל, אבל לא, אני חושבת שאנחנו שוברות את התפיסה הזאת שהחזק שורד, ושכדי להוביל צריך גם לדרוס אנשים אחרים בדרך, ושהובלה זה בכלל עניין זכרי, כאילו זה תמיד, אנחנו רגילות לחשוב על מנהיג כמישהו שהולך באיזשהו ראש חץ, והוא מוביל את הראש חץ וכולם אחריו, אבל הם בהיררכיה, הם נמצאים נמוך יותר. וכשאני חושבת על הנהגה נקבית, או על מה שאנחנו יוצרות, מה שאנחנו רוצות לעשות, ושיחות שלי ושל חברות שלי, זה תמיד עגול, זה תמיד מעגלי השפעה, זה תמיד אני עומדת במעגל, עם עוד נשים או עוד אנשים, והמציאות לא הולכת קדימה, היא מתרחבת. כאילו יש לנו ממש ממש זכות להנהיג במעגל, כל אחת לכיוון שלה, כאילו, תחשבי על מעגל שהולך אחורה ומתרחב וגדל, זה כאילו כל אחת מובילה בכיוון שלה, אבל אנחנו גדלות ביחד. וזאת הנהגה נקבית בעיניי, וזה דבר שיש לנו, וואו, כאילו זה הדבר שהכי מרגש אותי בעולם. זה אפילו קצת כמו להגיע לפה, וכמו שאמרת מקודם, אני יודעת שיש לי משהו ממש גדול להביא לעולם, אבל אני אפילו עוד לא יודעת מה זה, אז ברור לי שהדבר הזה שנקרא הנהגה נקבית, ויזמות נקבית, ועשייה נקבית, וכל הדבר הזה של להיות נשים שהן מנהיגות, ולהיות נשים שהן יוצרות ביחד,
לא יודעת, יש לנו פה בשורה ממש ממש גדולה. כאילו יש לנו פה משהו ממש חזק להביא, שהוא קשור גם לעידן וניצן שיושבות כאן, אבל הוא קשור גם לשושלת של אנשים שנמצאת מאחורינו, בין אם זה הסבתות שלנו והסבתות רבתות שלנו, וכל אנשים בשושלת שלי שלא הייתה להן את הפריבילגיה הזאת שלי יש, ואני מעריכה אותן ואוהבת אותן ומודה להן על כל מה שהן עשו, ובין אם זה נשים לאורך ההיסטוריה ונשים שיכולות לשמוע אותנו עכשיו, כאילו, וואו, רק בעצם זה שאנחנו, גם את אמרת את זה, רק בעצם זה שאנחנו מסכימות פשוט להיות אנחנו, גם בלי שיהיה לנו עסק, גם בלי whatever, לא משנה מה נעשה, בעצם זה שאנחנו מסכימות להיות נשים בעולם הזה שאוהבות את עצמן, מקבלות את עצמן, ויודעות לתת את המבט הטוב הזה, כשצריך פשוט להיות מי שאני, אני פשוט מביאה המון רפואה. ולפעמים אני לא יודעת במין זה נוגע ומה זה מניע. ומרגיש לי שזה בדיוק הזמן לסיפור שלך שכאילו גרם לי ממש לבכות, כשסיפרת לי על וואו, אני אנסה לעשות את זה מתומצת ככה, הוא כבר ממש לקראת הסוף. לי ולעידן היה כזה סגירת מעגל במקום הזה, עם כל מה שאנחנו יוצרות, מחוללות עכשיו, וזה קטע גם שאמרת הנהגה נקבית, זה גם משהו שממש ירד לי, והיה לי אליו כזה מלא התנגדות כזה, כן, לא, הנהגה נקבית, רגע, זה זכרי, זה כאילו, כזה, זה סתם זה. כל הזמן זה איתי מלמעלה. כן, זה חזר לי מלא, גם אצלי אז קטע, עוד איזה כזה עידוד לזה שאנחנו מתחברות. אז לפני שנה, אני חושבת זה היה, באירוע של יום האישה. אז הגעתי לאירוע של עידן, שזה היה באמת לנשים, שעסק בנושא הזה של ביטוי קולי, והיה איזשהו מעגל, שבו היינו צריכות כמו להגיד את לא יודעת, תפילה שלנו, מה שאנחנו רוצות להדהד, ולי דווקא במרחבים כאלה, כמה שאני מחזיקה, וזה נורא קשה לי כזה לתפוס את המקום, גם הייתי נורא כזה עם עצמי מה אני אגיד, מה אני אבקש. זה להגיד בשירה עם טוב שמני, נכון, זה יותר מאתגר. חשוב להגיד גם את זה. ואני זוכרת שזה היה ממש איזה חודש וחצי בערך, אחרי שעברתי הפלה, ונורא כזה, יצא לי בהתחלה משהו ארוך כזה, וניסים באמת לחשוב איך אני מקפסלת את זה למשהו שאפשר לשיר, והמילים שעלו לי היו לקבל כל דבר בעיתו. ואני זוכרת שנורא כזה אמרתי, עכשיו אני אגיד, ואיכשהו נגמר הסבב, ולא אמרתי את זה, אבל המילים האלה והלחן, כאילו של איך ששמעתי את זה בראש שלי, המשיך והלך איתי עוד אחר כך כמה שבועות, ואז בעצם הגעתי, לדעתי זה היה ממש כמה שבועיים אחר כך לעיבוד של ההפלה, באיזשהו סשן עם מטפלת, ואז זה רגע כזה בתוך הדמיון שהייתי בתוכו, שהיא ממש כמו ביקשה ממני להתחבר כזה לנשמה, וכזה להרגיש אותה, ואמרתי לה, אני לא מרגישה שהיא אומרת לי כלום, אני לא יודעת, כאילו לא הצלחתי למצוא את הקול הזה שיחזק אותי, ופתאום המילים האלה הגיעו עם הלחן הזה, על לקבל כל דבר בעיתו. הדבר היחיד שעולה לי זה שהייתי לפני איזה שבועיים במעגל, ועל המילים האלה לקבל כל דבר בעיתו, ופשוט הלכנו עם המילים האלה, ואז היה איזה רגע שאמרתי לה, נראה לי שראיתי פה טוב שמני, יכול להיות? וזה אמרה לי, כן, יש פה 2 תופים שמני, עכשיו, מה הסיכוי, כאילו, שבקליניקה פשוט פיצית, כאילו, יש 2 תופים שמני, ואז אמרתי לה, אנחנו יכולות לשיר את זה עכשיו ביחד? פשוט שתינו ביחד תופפנו על הטופ, לפי המקצב כזה שעלה לי, ושרנו ביחד את לקבל כל דבר בעיתו הזה, וזה היה כל כך חזק, כי זה גם סשן שאני ממש מספרת עליו, בקורס שלי שנקרא מסכימה לגדול, ושם את המילים האלה הם נורא נגעו במישהי, והיא הפכה את זה ממש לשיר, כאילו שנפתח במילים האלה, לקבל כל דבר בעיתו, ושומעים את הטוף, והיא כאילו דיברה על המקום הזה של להסכים לגדול, להעיר עולמות, זה מאוד כאילו גם מתחבר לאשת רפואה שאנחנו מדברות עליה, ששוב, זה לא יכול להיות מטפלת, זה יכול להיות מוזיקאית, זה יוצרת, זה מורה, זה כאילו כל כך הרבה דברים, והחיבור העוד יותר כאילו חזק שהיה אחר כך, זה שאני יצרתי בעצמי טוף רפואה שמני, ממש בשבועות הראשונים של ההיריון, ויש לי בת בבטן. כאילו, זה הרגיש לי כמו איזו סגירת מעגל כזאת מאוד מאוד חזקה, ועל החיבור שלנו אני אגיד התחיל לרדת עליי כל המקום הזה של ההנהגה, והמקום הזה של להוביל נשים שמובילות נשים, אחד הדברים שעלו לי זה שאני צריכה לעשות איזה משהו כזה, לנשים, סביב המקום הזה של, המילים שעלו לי זה לקחת את הבעלות על אשת הרפואה שהן. והייתי בתחילת ההיריון ואמרתי, איך אני מוציאה את הפרויקט הזה? כאילו, אני יודעת שיהיה לי קשה
להחזיק את זה לבד, וזהו, אני כאילו בשנה שאני עושה דברים ביחד, זה האנרגיה, זה הכל, זה האנרגיה של הייעוד שלי בתוך השנה הזאת, 2026, ואמרתי, מה אני עושה עם זה, כאילו, תשלחו לי, אני הרגשתי כל כך הרבה אנרגיה שרוצה לעבור, ולא ידעתי איך אני מציעה את הפרויקט הזה לפועל. ואז את עלית לי, כאילו, אז אני חושבת שזה מאוד, חזרתי בדיוק משיעור האחרון של הקורס של השמניזם, וזה נורא הדהד לי, ואמרתי לי, פשוט אקליט לך, ואני זוכרת שהקלטתי לך כזה, אפילו לא סיפרתי לך מה הרעיון לפרויקט, אמרתי לך, תקשיבי, יש לי רעיון לפרויקט, השם שלך עלה לי, מה את אומרת שנדבר? ואז אמרת לי, יואו, איזה קטע שאת כאילו מקליטה לי, בדיוק חשבתי לך אתמול, על איך את לוקחת בעלות על אשת הרפואה שאת. ואני נקרעתי מצחוק, אני כאילו מתה לסימן, זה כאילו שסגרת את השמיים, ואני אומרת להדרכה שלי, אתם מנדסים, זה משהו, ואני זוכרת שזה היה כזה, אוקיי, כאילו היא הבן אדם שאני צריכה לעבוד איתו על הדבר הזה, ובימים האלה אנחנו באמת יוצרות ורוקמות, ריטריט למקום הזה של נשות רפואה, של נשים שמרגישות שהן יודעות שיש בהן את הדבר הזה, את המתנה הזאת, אבל יש שם פחד, הן מרגישות את הפחדים הגלגוליים האלה, את החסמים האלה בביטוי, את המקום הזה שעוצר אותן מלהוציא את הדבר הזה החוצה, ואנחנו רוצות לעשות יחד איתן דרך, לא כי אנחנו סיימנו את המסע שלנו מול נשות הרפואה, לא סיימנו, מול נשות הרפואה שאנחנו, אלא כמו לעשות את הדבר הזה ביחד, כשהוא מוחזק ומונחה באמת מתוך המסעות שלנו, וממש עלה לי אימג' כזה, שאני רואה אותו גם הרבה בעבודה שלי עם עצמי, ואולי חלקכן תוכלו להזדהות, שתמיד תהיה את היד, שנרגיש שהיא כזה רוצה לעשות לנו ככה, כאילו תמיד תהיה את היד שאולי תרצה להשתיק אותנו, או כזה לקחת אותנו אחורה מהבמה, כאילו אני הרבה פוגשת את המקום הזה, זה כמו אנחנו רוצות ללמוד ביחד איך הכוח שלנו כקבוצה, איך אנחנו יכולות לחזק אחד את השנייה, ואיך אנחנו יכולות בתוך מיכל ממש ממש בטוח, לעשות עבודה ולקחת בעלות על המקום הזה של למרות הקולות האלה שדיברתי עליהם גם בהתחלה, למרות הקולות האלה שמנסים לשמור, ולמרות המיינד שהרבה פעמים בהתנגדות, ולמרות האגו שמלא פעמים גם שם איזה חומה ענקית כזאת בינינו לבין הדברים שאנחנו רוצות, למרות כל הדברים האלה להצליח כן, כאילו, לתת לעצמנו תוקף על זה שאנחנו לא ממציאות, ואנחנו לא עוזות, ואנחנו לא מדמיינות, ראיית הלב שלנו היא בכלל לא באמת שלנו. זה הרבה יותר גדול וצריך לתת לזה את הכבוד ואת הסביבה הנכונה ואת המרחב הבטוח כדי שהדבר הזה יוכל לפרוח ולשגשג, וזה בעיניי, זאת המהות, כאילו ממש להצליח ליצור ביחד סביבה שהיא מאפשרת כל אחת מאיתנו לקחת את הבעלות על אשת הרפואה שהיא, ולצעוד עוד איזשהו צעד משמעותי לתוך האור, לתוך קדמת הבמה, לתוך לשים את עצמנו איפה שאנחנו יודעות שאנחנו צריכות להיות, אבל אולי אנחנו צריכות עוד איזושהי כזה תקיפה קטנה. אם אנחנו צריכות לזקק למי זה מתאים, איך מי שמאזינה לנו תדע שזה בשבילה, לדעתך? אז אם את מכירה בעצמך את המקום הזה, שהוא יודע, אבל מפחד. כאילו, אם את במקום של, אני יודעת איפה אני צריכה להיות, אבל יש הרבה קולות שמשתקים אותי ומפחידים אותי, ולא מאפשרים לי להתקדם. אם את כבר במקום של, את מבינה שאת רוצה לעסוק בריפוי, בטיפול, בהוראה, בללוות אנשים, בלהנחות אנשים, ואם את עובדת עם אנשים, וזה לאו דווקא צריך להיות המקצוע שלך, אבל אם יש לך את הידיעה הפנימית הזאת, שאת אשת רפואה ושנולדת להנחות ולהוביל ולטפל, ואת צריכה את האיזוק הזה מעוד נשות רפואה, ואת היד הזאת על הגב, אז זה ממש ממש בשבילך. ואם את יכולה להזדהות עם הדברים ששיתפנו, אם יש לך איזשהו מסע בחיים מול הגרון שלך, מול הביטוי שלך, מול חלקים בך שמאוד מאוד רוצים לצאת החוצה ולהתבטא, אבל יש משהו שחוסם אותם. אם את צריכה עזרה ורוצה לעשות עבודה עם האפשרות שלך לבטא את מי שאת בעולם באמת, בלי הפילטר הזה שאנחנו שמות, אם את מכירה את הפילטר הזה שבתוכך הכל כל כך בהיר וברור, ואת יודעת בדיוק מה את רוצה לעשות, ובדיוק איך הכל צריך לקרות, אבל כשזה יוצא החוצה, זה יוצא כל כך רחוק מהבהירות הזאת, מהמים הזקים שיש בתוכך, אם את מזדהה עם זה. אני חושבת שניסחת את זה ממש מדויק, גם בא לי כזה להדהד שזה לא
ריטריט שמדבר על כלים פרקטיים או שיווקיים בהקשר של כאילו מה את צריכה לעשות, אלא על העבודה הפנימית הזאת שוואלה לא עושים איתנו אותה בשום מקום. בשום מקום. כל כך הרבה פעמים בדרך שלי וגם אצל נשים שיצא לי ללוות, החסמים הם בכלל לא היו על כזה מה לעלות ואיזה פוסט לעלות, הם בכלל באיך אני נותנת לקול הייחודי שלי לצאת לעולם, ואני חושבת ששם הריפוי, כאילו ברגע שיש לי את זה, אני לא צריכה את התבנית להוק המנצח או לריל הטוב, אלא אני פשוט, אני מצליחה להיות הצינור, זה עובר דרכי. וזה מה שהיינו רוצות לעשות שם, את העבודה הזאת, שגם תעבוד על חסמים גלגוליים, שדיברנו על זה בעיקר בתחילת הפרק, על המקום הזה של מה אנחנו סוחבות, גם לפתוח את הקול שלנו, את שקרת הגרון שלנו, לאפשר למקום הזה להתבטא. גם להבין מה הצינור שאני צריך בשביל לשגשג, כאילו ממש הדבר הזה, בין אם זה דרך טקסים שאנחנו נעשה, בין אם זה דרך עבודה עם צמחים ועם הגוף, כאילו אנחנו ממש רוצות לעבור סדרה של תוכן, סדרה של טקסים, שממש יעזרו לנו לפרק חסמים, וכל הזמן לפרק ולצמוח, כזה קצת עבודת צללים, קצת עבודה כזה עם אור, ממש כל הזמן משאב ופצע, כאילו איך אנחנו יכולות לעבור דרך הכאבים שלנו ודרך הפחדים שלנו, כדי להכיר את עצמנו יותר טוב, כדי ליצור תנועה טובה, כדי לפרוח, כדי לשגשג. ממש ככה. אז אנחנו נשים בתיאור של הפרק את הפרטים, אתם כזה, מי שמאזין לפרק הזה יהיה כנראה הראשונה ששומעת על הדבר הזה, ואם יש לכם, אתם יודעות כבר בגוף, אתם מרגישות אם זה שלכם או לא, אז אם כן, אתם מוזמנות להיכנס לקישור ולהצטרף אלינו, ואנחנו ממש נשמח לפגוש אתכם. ואני כאילו מרגישה שיש לנו עוד מלא מה להגיד על הנושא, ושזה יצטרך להיות סדרה, אז אתם גם ממש מוזמנות לכתוב לנו על מה נגע בכם, אפשר גם להשאיר מתחת לפרק, גם לכתוב לנו באינסטגרם, אנחנו עושים גם קישורים בתיאור, לכתוב מה נגע בכם, על מה הייתם רוצות שנרחיב עוד, מה הקשיים והאתגרים שאתן חוות ביחס לדבר הזה, ואנחנו ננסה להקליט אפילו עוד מיני פרקים ביחס לאתגרים שאתם חוות, וזהו, אנחנו מקוות שהיה לכם שעת האזנה משמעותית, ושככה אתן לוקחות איזה משהו מתוך הפרק הזה לדרך שלכם, לחיים שלכם, ולאפשר לכם להיות יותר האישה המרפאה ואשת הרפואה שפועמת בתוככם, והיא רק רוצה שכזה תקימו להכיר בה. תודה שהקשבתם לנו, תודה לניצה. תודה לך, שותפתי.